התסרוקת שאני הולך ליצור לדריה היא תסרוקת קלאסית. הצעד הראשון בתסרוקת של דריה הוא תפיסת השערה בעזרת גומייה על מנת ליצור נפח. הספוג הזה למעשה נותן לי מקסימום נפח לשיער. מה שאני כרגע עושה בעזרת המסרק שפיץ מנפח את כל החלק הקדמי על מנת ליצור המון גובה. כרגע אני משתמש בספרי שיער שיקבע לי את כל הניפוח שיצרתי. השלב הבא הוא סירוק השיער על מנת ליצור מראה אחיד ונקי. אני שוב מנפח את כל החלק הקדמי של השיער על מנת לתת נפח בצורה מושלמת. בעזרת מברשת הפלאים הזאת אנחנו מסרקים את כל השיער על מנת לתת גימור מושלם לחלק הקדמי של השיער. על מנת לקבע את כל הבננה הקדמית אני חייב להיעזר בגומייה הקטנה הזאת. בעזרת הסיכה הקטנה הזאת אני מקבע את כל החלק הקדמי של השיער. למעשה מה שעכשיו אני עושה זה נותן מתיחה של כל עצמות הלחיים בעזרת ההצמדה והרמה של השיער העודף. מה שעכשיו אני עושה, הרטבתי את השיער עם המון ספרי על מנת לתת קשת טבעית בקדמת השיער. כרגע אני משתמש להשלמת המראה של הטלטלים במחליק קרמי לשיער, שהוא למעשה מחליק ישר. למסגרת האחורית של השיער אני ממש מחליק אותה, שתהיה חלקה בצורה מקסימלית. לסיום המראה המושלם, אני כרגע נעזר בסיכות האלה, סיכות פנינים, על מנת להדגיש את כל הכתר שיצרתי כאן. למעשה כרגע סיימתי לעשות את התסרוקת המודולרית 2011 בזה שהוספתי את הפרחים הטבעיים האלה.